אני מבקש בשם ממשלת ישראל ובשם אזרחי ישראל לשלוח תנחומים כנים למשפחת בוש ולעם האמריקני. הנשיא ג'ורג' הרברט ווקר בוש היה פטריוט אמריקני דגול. הוא ניווט את ארצות הברית ואת העולם בהצלחה ובתבונה רבה בתום המלחמה הקרה, ואפשר מעבר לתקופה של שקט שבה הדמוקרטיה התרחבה בעולם. העם בישראל יזכור תמיד את התרומה שלו לשחרור יהודי ברית המועצות, לעליית יהודי אתיופיה, כמובן את המאבק הנחרט שלו להבסתו של סדאם חוסיין, את המחויבות שלו לביטחון ישראל ואת המאמצים שלו לקידום שלום במזרח התיכון שבא לידי ביטוי בוועידת מדריד. אני גם מבקש לשלוח תנחומים אישיים לנשיא ג'ורג' בוש הבן לרעייתו ולמושל פלורידה ג'ב בוש ולרעייתו. אנחנו נביא היום לממשלה את התוכנית לחיזוק החוסן האזרחי בעוטף עזה. ההחלטה באה בהמשך לפגישה שקיימתי עם ראשי הרשויות בעוטף, פגישה שבה השתתפו גם שר האוצר ושר הפנים. ואנחנו החלטנו להמשיך את תוכנית הסיוע שהוא נגע שם בשנים האחרונות. אנחנו נשקיע עוד 700 מיליון שקל בתוכנית לרווחת תושבי העוטף. הם עומדים איתן, אנחנו תומכים בהם. החוסן של תושבי עזה הוא מרכיב חשוב בחוסן הלאומי, והחוסן של עוטף עזה, כן, של תושבי עוטף עזה הוא מרכיב חשוב בחוסן הלאומי. החוסן של תושבי עוטף עזה מסייע לי ולחבריי בממשלה, בקבינט, לקבל את ההחלטות באופן הנכון ובזמן הנכון. הערב עם ישראל יחגוג את חג החנוכה. רוח המכבים מפעמת בנו. היא מפעמת בחיילי צבא הגנה לישראל, והיא מפעמת בנו, אזרחי ישראל, שבאמצעותה הקמנו מדינה חזקה, משגשגת ומתקדמת. חג חנוכה שמח לאזרחי ישראל.